שלום לכל הקונים בסין, שלום לכל הצופים, היום אני הולך להראות לכם איך פותחים שוב פעם תיק בפייפל לגבי הסוללה המזויפת שקיבלתי מאתר TeamHart, שקיבלתי סוללה של שיומי, שבסוף הסתבר שהיא הייתה מזויפת. זה גם הסרטון הראשון שאני משתמש במיקרופון החדש שקניתי, שפרסמתי אותו בפייסבוק. בסרטון נפרד אני אראה לכם בדיוק מה הדגם של המיקרופון ואיך הוא נראה ואני אספר לכם כמה דברים עליו. בעיקרון עכשיו אני רואה זה של חברת בלו, בלומיק. אוקיי, טוב, אנחנו נתחיל עם התיק, זה המוצר שקניתי, זה המוצר ופה בתיאור, לא יודע אם זה היה רשום כשקניתי, נראה לי שלא, אבל פה רשום שזה לא מקורי, שזה דומה לשיומי. אבל בכותרת, תשימו לב, דקה המחשב שלי נתקע לי. הנה, בכותרת רשום שזה שיומי, לא רשום פה, כמו באיבי רושמים שזה פו שיומי או שזה לייק שיומי, שזה כל מיני מילים כאלה שמכניסים כדי לשמור על התחת של החנות. פה באמת הכותרת היא חד משמעית, אי אפשר לטעות כאן, ואני הולך לפתוח תיק פייפל, ובסרטון הבא אני, אני הולך לספר לכם איך זה ייגמר, כי אני בינתיים בעצמי לא יודע איך זה ייגמר. יכול להיות שאני אפסיד, אז מה אנחנו עושים? אני נכנסים לפייפל. נכנסים לפייפל, עברתי את הפייפל שלי לעברית כי פעם שעברה שהראיתי לכם איך פותחים באנגלית כולם אמרו לי תראה לנו איך עושים את זה בעברית אני את האמת רשום בפייפל משנת 2004-2005 ואז פייפל עדיין לא היה בעברית לכן אני ברוב הפעמים משתמש באנגלית אז אני בשבילכם ככה נראה לכם איך עושים את זה בכל מקרה בעברית ואנחנו הולכים לתשלומים שנשלחו אני עכשיו הולך לחפש את העסקה הזאת לתשלומים שנשלחו אני יודע שהעסקה בוצעה בין העשירי ל-15 ביוני ואני הולך לבחור פה את העסקה הזאת אני הולך לחודש יוני לא, לא, לא לאוגוסט ליוני אני אבחר עשירי ביוני אני אבחר 15... לא, לא, בחרתי ביולי, 15 ביוני, ואצג. ועכשיו אני הולך לקבל את כל העסקאות שאני ביצעתי, שאני שילמתי, בין התהליכים שאני בחרתי, והנה יש פה t mart limited 22 דולר, שילמתי על סוללה מזויפת של שיומי 22 דולר במקום לשלם 25 דולר ולקבל סוללה אה, מקורית אוקיי? וזה מה שאתם עושים, אני רואה המון אנשים שמנסים לחסוך דולר או שתיים במחירים כאלה, זה לא משתלם חבר'ה זה לא מוצר שעולה דולר ואז אתם לא יודע, אתם קונים אותו בסנט זה מוצר שאתם חוסכים פה כמעט כלום ומקבלים מוצר מזויף, אז בשביל מה? טוב, זאת העסקה שלי זאת העסקה שלי, אני לוחץ על פרטים אני לוחץ על פרטים כשהמחשב שלי יאפשר אה, עוד משהו חבר'ה, מי שכבר כמובן קונה ותיק ויודע איך להשתמש בפייפל ויודע איך עושים את זה, אני לא יודע אם יש טעם שאתם תראו את הסרטון הזה אני עושה את זה יותר למשתמשים חדשים או למשתמשים שעדיין לא יצא להם להשתמש בפייפל אוקיי, ואני יורד כאן לחלק התחתון של המסך ויש פה מרכז ישוב המחלוקות אני יכול לפתוח תוך 180 יום, אבל לא עברו כמה עבר, חודש בערך? קצת יותר חודש וחצי? ואיזה סוג תביעה אני הולך לפתוח. לגבי הפריט, לא קיבלתי את הפריט, או שהפריט שקיבלתי שונה משמעותית, עסקה בלתי מורשית. לא, אני הולך לעשות אה, את זה ראשון. אני קיבלתי את הפריט, אבל הוא שונה משמעותית מהתיאור, כי בתיאור שבכותרת רשום שזה שיומי, ובפועל זה לא שיומי, אז אני לוחץ על המשך. מעניין, מעניין אותי איך ייגמר התיק הזה, כי זה לא חד משמעי. מעניין על מה פייפל מסתכל במקרים כאלה. על, על כותרת או על תוכן של המודעה עצמה. אוקיי, לא קיבלתי את הפריט, קיבלתי את הפריט, אך הוא שונה משמעותית מהתיאור. כן, את זה אני רוצה לבחור. פה אני צריך לבחור באמת מה הסיבה שבכלל אני פותח את התיק. סיבה למחלוקת, הכל פה מוסבר לכם בעברית, מי שפותח את זה פעם ראשונה, כדאי שתקראו את זה, מה רשום כאן, קצת ייתן לכם מושג לגבי מה שאתם עושים. בחרתי, המשך, הוא מעביר אותי לעמוד אה, הבא ופה אני בוחר בדיוק מה לא, לא, מה, מה לא בסדר עם המוצר אם, ה, אם אה, הוא הגיע עם איזשהו פגם, או ששבור, או כל מיני דברים כאלה ניזוק, ניזוק, לא ניתן אה, להשתמש מכיוון שחסרים בו חלקים לא, כמות חסרה, דגים גרסה שונה, פריט שונה לחלוטין לא אה, אולי, יש פה משהו כמו מזויף, הבדל משמעותי בצבע פריט רגיש אוקיי, מזון, לא, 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 אוקיי, דגים, גרסה או גודל שונים לחלוטין ופנית שלי, אני אבחר את שתי אלה, אוקיי? אני אבחר גם את זה בואו נראה, ופה אני ארשום, הדבר הנה, קישור, קישור למוצר, הנה קישור למוצר, הטקדבק לאיזה קטגוריה שייכת? מוצרי אלקטרוניקה, לא? מוצרי אלקטרוניקה, ופה אני רושם זה טייטל title... Uh, בוא איך אני אספר, האנגלית שלי לא משהו, איך אני אגיד את זה, זה טייטל uh, was about original שיומי. אני אגיד שבכותרת רש, רשום שזה שיומי ולא רשום שזה כמו שיומי. Uh, אני ארשום את זה is no words in the title like for like שיומי uh, סטייל Okay, אוקיי, אני רושם בעצם שבכותרת לא יהיה מילים שזה דומה לשיומי, שזה לשיומי, שזה כ, בש, בסגנון של שיומי. אנד, ואני ארשום עוד, אני ארשום עוד. אנד, זה... לא, אני... זה... Uh, מה אני עוד ארשום? לא יודע, אתם יודעים מה, נראה לי שזה מספיק. נראה לי שזה מספיק. מה עוד אפשר לרשום? שיש לי פה גוגל טרנסלד פתוח, שאפשר לרשום שה... שהכותרת מאוד מטה, ה... לא, לא הכותרת, החנות מאוד מטה, החנות מאוד מטה את הצרכן. אוקיי, נעתיק את המשפט הזה, הוא לא הכי נכון, אבל אני מקווה שהם יבינו, רק גוגל טרנסלט אני הולך למחוק. אוקיי, נשאיר את זה ככה. אה, מה עוד? אני רוצה לבקש החזר מלא, אני רוצה לבקש החזר מלא. ואז אנחנו נראה, אולי נתפשר, אולי החנות תציע לי החזר חלקי, אנחנו כבר נראה. בינתיים אני מראה לכם אחד לאחד איך פותחים תיק תביעה. תמיד, אם אתם, במיוחד במקרים כאלה, תמיד תבקשו החזר מלא, כי יכול להיות שאחרי זה יגידו לי, קח אה, נגיד 20 דולר, קח 15 דולר ובואו נסגור את זה. יכול להיות שאני אסכים, נראה. עוברים לשלב הבא, נראה לי זהו, זה כל השלבים. נראה לי, אם אני זוכר נכון מזמן את האמת, לא פתחתי תיק בפייפל, אני בכוונה, אני מזכיר לכם, בכוונה הזמנתי את המוצר הזה כדי להראות לכם מה הולך. זהו, פתחתי את התיק, התיק שלי פתוח, אם אני רוצה לראות באיזה מצב התיק שלי נמצא, אני הולך למרכז המחלוקות, ואני אראה את כל התיקים הפתוחים. נראה לי יש לי שם עוד תיק קטן, אה לא? איפה התיק השני? בסדר. טוב, זה התיק. זה התיק וכל פעם אני אוכל להיכנס ולראות איך הוא התקדם, איך אני יודע מתי פעם הבאה אני אמור להיכנס בערך. אני נכנס לפעולה, הצג, ואני רואה שאני אוכל להסלים את המחלוקת אה, מתי, תמיד אני אוכל להסלים, גם עכשיו אבל אני, אני אחכה לתשובה מהחנות, ואני אוכל להסלים עד ה-20 לאוגוסט, יש המון זמן. אז נראה עד ה-20 לאוגוסט אני אוכל מבח... תאורטית להתכתב עם המוכר, יכול להיות נגיע לאיזה שהיא... למה ניפגש באמצע שהוא יצא לאיזה שהוא סכום, או שאם הוא ממש י... יתעלם מזה אז אני אוכל לה... להסלים את המחלוקת ואז פייפל יקבלו החלטה מי צודק והם יקבעו את גודל הפיצויים שאני אקבל. זהו חברים, אני מקווה שיה... שזה היה שימושי למי שעדיין לא פתח תיקים בפייפל. אנחנו נתראה בחלק הבא. תודה רבה לכם על הצפייה, ת... תעשו לייק ומנוי לערוץ קונים בסין, תיכנסו לפורום ולפייסבוק של קונים בסין, תודה רבה לכם, להתראות.